שלוש דקות לסיום, הצהובים מובילים בגדול, ירוקים קדימה, קדימה, קדימה. איזה קבוצה הייתם? צהוב. וניצחתם או הפסדתם? ניצחנו. נו, באיזה מקום יצאת? שישי. זה מסיים לנו את קו האמצע, בעצם מהכיסא הכתום עד לקיר פה, זה קו האמצע. קבוצה ירוקה בצד הרחוק, קבוצה צהובה בצד הקרוב. בשלב מסוים אני אתן לכם לעבור את הקו, עדיין שומעים מרחק של 2 מטר, אני מגיעים עליך משהו לא להיבד, לא מגיעים למישהו ועושים לו סייד, בסדר? שומעים כמה צעדים מרחק. שש ארבע לירוקים, שש ארבע לירוקים, לזוז כל הזמן, לכוון טוב, שבע דקות לסוף המשחק. אני חושב שהקיץ באופן כללי במעלה אדומים הוא מיסטרי. מגיעים לכאן כמויות אדירות של בני נוער שלוקחים חלק הפעילויות, משתתפים, נהנים, מצטלמים, ואנחנו גם מקבלים המון פידבקים, אם זה דרך המדיה החברתית, ואם זה פנים מול פנים שנערים מגיעים ואומרים כמה כיף ומחכים לאירוע הבא. אני חושב שעצם הקמה של המרכז גיימינג או הנגישות של כל ההופעות האלה לבני הנוער בעיר מונעת מהם נסיעות לתל אביב, מונעת מהם נסיעות לירושלים, ובאמת מנגישה להם את הפעילות הכי קרוב לבית שאפשר, אפילו בלי אוטובוסים.